ברוכים השבים לערוץ שלי. כפי שאתם רואים, יש לנו תפאורה של חנוכה, מפני שהערב ראש חודש כסלו. חודש של שמחה תמיד עושה משהו להרבה אנשים. ואני רוצה לספר לכם סיפור שמבוסס על דברים אמיתיים, אבל לא כל כך שמחים. בואו נתאר את המצב. אנחנו בישראל. אנחנו מכינים כבר את החנוכיה לחנוכה. אבל כבר טעיתי. למה אמרתי אנחנו בישראל? אני בישראל. אבל יש לי בן שלפני מספר שנים ירד לאמריקה. הוא לא בבית שלי. הוא לא רואה את החנוכיה שהוא הכיר מילדות. הוא באמריקה. ויש גם בעיה. אני חושש שהיהדות והחנוכיה ומה שהיה לו, אין לו, ויותר גרוע, לא חסר לו. ולכן אני החלטתי לעלות על מטוס, לנסוע לאמריקה, לחפש אותו, יש לי איזה כתובת, משהו ניו יורק, איסטרן פארקווי, לא יודע מה זה בכלל, אבל שיהיה איסטרן פארקווי. יש משהו שלא מסתדר איתי, אבל אני רוצה לנסוע לאמריקה כדי לראות אותו. ומה שדרבן אותי כשהסתכלתי בחנוכיה ואמרתי, יאה, אני זוכר את הימים הטובים. טוב, נשכח מזה, אני נוסע, וזהו. אני קונה כרטיס, אני עולה על מטוס, אני נוסע לניו יורק, לקנדי. ואני מתקשר למספר הטלפון שהיה לי, מספר הטלפון שלו. אני מתקשר מספר פעמים. סוף סוף יש תשובה. אני שומע את הקול של בני בצד השני של הקו. הוא כבר לא עונה שלום. הוא עונה, "Hello, can I help you?" ואני אומר לו, תשמע, you sure can help me, מדבר אבא. אבא? איפה אתה? אני בקנדי. אבא, אתה איפה? אני בקנדי, אני באתי לבקר אותך בחנוכה. ברגע שהתחלתי להכין את החנוכיה, ידעתי שחסר לי ואני קיוויתי שגם חסר לך ולכן אני פה. אבא, עשית טעות, זאת לא תקופה להיות פה. היומן שלי מלא ואני מבקש ממך, תישאר בשדה התעופה עד מחר ותחזור הביתה. אין לי זמן בשבילך עכשיו. אני הבנתי שהוא מסתיר משהו.
אני הבנתי שאולי הוא מסתיר ש... אם שמעתי ברקע כל אישה בטלפון, שהאישה הזאת היא לא משלנו. Who's on the phone? אני לא יודע מה לעשות. להמשיך? לחזור? לא. אם אני פה, אני פה, אני אחפש אותו. זה מתחיל כסיפור עצוב, יהיה עוד יותר עצוב. אני רוצה לפתוח שיר השירים, פרק ד', פסוק ב'. אני ישנה וליבי ער. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, יונתי תמתי, שראשי נמלט על קבוצותיי וסיסי לילה. פשטתי את כותונתי, איככה אל בישנה. רחצתי את רגליי, איככה עטנפיים. דודי שלח ידו מן החור ומאי המו עליו. קמתי אני לפתוח לדודי, וידי וידי נטפו מור. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר. אוי, מה יש לנו בפרק הזה של שיר השירים? יש לנו סיפור של אבא שמפתיע את בנו והגיע לניו יורק בתקופת חנוכה כדי לדעת מה קורה עם בנו, כדי לקוות שחסר לבן שלו משהו. והאבא הזה, כשבסופו של דבר הוא הצליח להתקשר אליו בטלפון, הוא הבין שהבן לא רוצה לראות אותו. הבן רוצה שהוא יחזור הביתה. איך מתנהג הבן? אני חוזר על הפסוקים בשיר השירים. אני ישנה וליבי ער. אני הבן שהתחתן עם שיקסה, הבן ששכח את העבר שלו, הבן שאולי יש לו אפילו עץ אשוח בבית במקום חנוכיה. הבן הזה עושה את עצמו כאילו שהוא ישן ולא רואה. הבן הזה נכנס למיטה כאילו הוא ישן. אני ישנה וליבי ער, ואני הבן עכשיו כל כך בפחד, פתאום אני שומע פופ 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 בדלת, כל דודי דופק. דודי זה אבא. הוא דופק בדלת, והוא אומר, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. הוא מדבר אליי. אבל מה אני יכול לעשות? אני חייב לעשות את עצמי כאילו אני לא שומע את הדפיקה בדלת. אז אני אומר, אוי, פשטתי את כותונתי, איככה אל בשינה, רחצתי את רגליי, איככה עטנפיים. אבל האבא הזה, היהודי הטיפוסי, לא מוכן לוותר.
דודי שלח ידו מן החור ומאי המו עליו, אני שומע את הדפיקות בדלת. מה קורה בסוף? בסוף הבן נשבר. קמתי אני לפתוח לדודי. אז קמתי כדי לפתוח את הדלת לדודי, לאבא. אבל כשאני פתחתי את הדלת, אבא כבר לא שם. אני לא יודע אם אבא עוד חי. אבא חזר לשדה התעופה. אבא חזר שבור לישראל, לחדר שלו עם החנוכיה. חבריי, זה סיפור מאוד עצוב, אבל מדעבוננו, זה סיפור שיכול להיות אמת. כמה בנים ובנות הפסדנו מפני שהם ירדו לאמריקה כדי להתחיל חיים חדשים, כדי להרוויח כסף, להיות נהגי מוניות, להסתובב עם איזה פושקארט, אתם יודעים מה זה פושקארט? כדי למכור דברים. זהו מציאות מחייבה. אני חייב לשיר אחרי מציאות מחייבה כזו. מה אני אשיר? ידיד נפש, אב הרחמן, אני לא צריך להמשיך. כמה אנשים שרים ידיד נפש, אב הרחמן, ובכל זאת עוברים טרגדיה. אני מאחל שדבר כזה לא עלינו.